הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים פי ב', פי ג', פי ד'. אנחנו נמצאים מאמר חדש, מאמר וימצא דודאים בשדה. בעוד קוף צדי, בעמוד פי א'. עוד קוף צדי, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. רבי יצחק פתח ואמר, מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קנייניך. היקרא וכמוה, בכמה אתר, אלא, מן יחל, למימני עובדו, ידיקות שבריחו. דה כמה חלין ומשירין, משן ינדה מנדה, דלת לא נחוש בנה, וכל ובזים לחדה. כמר זווה דאפיק זיקין לכל ספרין, בזים לחדה, כך קודש בריחו, אפיק כמה זנין ומשריין, משניין דה מן דה, דלת לון חוש בנה וכלו בזים לחדה. עוד קופצה די הסולם, מאמר וימצא דודאים בשדה. וילך ראובן, בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. רבי יצחק פתח ואמר, מה רבו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית מלא ארץ קנייניך. מלא, מקרא זה ביארו בכמה מקומות, אלא מי יכול לספור? בשאלה רטורית, מי יכול לספור? הרי אף אחד לא יכול. מעשיו של הקדוש ברוך הוא. כי כמה צבאות ומחנות של המדרגות ומלאכים המשונים זה מזה, שאין להם מספר. כלומר, שהכתוב, מה רבו מעשיך השם יורה, שאין להם מספר. מה זה אין להם מספר? מספר זה נקרא מלכות. מלכות נקראת חשבון. אין להם מלכות, הכוונה היא רצון לקבל. אם מדובר על חסדים, אז אין שם רצון לקבל. לכן אין מספר למה הכוונה לחסדים. אין להם מספר פירושו מוחין לחסדים. וכולם בחוכמה עשית, יורה מוחין זה מספר, שזה מלכות, רצון לקבל חוכמה. מצד אחד אין להם מספר, מצד שני, כולם בחוכמה עשית, דהיינו מוחין, זה מספר שהם חוכמה. אז איך זה משתלב יחד? אז תחליט. אין להם מספר או כולם בחוכמה עשית? כי אם כולם בחוכמה עשית, זה רצון לקבל, יש להם מספר, יש חשבון. כי הרצון לקבל מחלק, אז יש להם מספר. אם זה אין להם מספר, אז זה חסדים. אז לא מדבר על רצון לקבל. ואומר, אף על פי שמשונים זה מזה, דהיינו, אם משונים זה מזה, יש להם רצון לקבל, ויש להם מספר. יצאו כולם בזמן אחד, בבת אחת, עברנו עמוד פי ב'. איך אפשר להבין זה? כמו עובר הרועה מסוף העולם ועד סופו. כמו בחינה א' שער והכלי באים כאחד. שאז הכל נמצא, יש פירוד, או סליחה, יש חלוקה ואי אפשר לחוש אותה. למה? כי הכל יוצא בבת אחת. כפטיש, נותן משל. כפטיש, המכה על אבן. או על ברזל מלובן. שמוציא ניצוצות לכל צד בבת אחת. כך הקדוש ברוך הוא הוציא כמה מינים ומחנות משונים זה מזה, שאין להם מספר. וכולם בבת אחת. צריך לומר שמי למעלה, למטה, בבת אחת. מצד התחתון, ממטה למעלה, יש מספר. זאת אומרת, כשאתה בא להסתכל למשל על רעיון שניתן לך בבת אחת מלמעלה, כשאתה בא להסתכל עליו מלמטה, לפרק אותו, אתה רואה שיש בו פרטים.
ואתה צריך לתפוס אותו דרך פרטיו. אז מצד אחד אתה צריך להבין שזה ניתן בהשפעה מלאה למעלה, בחסד עליון, שזה ניתן בבת אחת. אבל מצידנו, אנחנו יכולים לראות את הפרטים שבזה. וזה אחד הדברים היפים בבריאה. שמצד אחד אתה מבין שיש שלמות מלמעלה. אבל התפיסה שלך, שלנו את השלמות הזאת, חייבת להיות לאט לאט. כמו שלמדנו בתלמוד עשר ספירות, שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, מה שבא מלמטה בא לאט לאט. מה זה בא מלמעלה או בא מלמטה? בא מלמעלה זה רצון הבורא. אז הוא בא בבת אחת. אין לו מספר. זה הכל בחסדים מושלמים. ומה שהתחתון יכול לתפוס מלמטה, זה לאט לאט. זה היה לנו דרך הרצון לקבל. למה אצל הבורא אני לא אגיד שזה גם לאט לאט? תשובה, כי בבורא אין רצון לקבל. ורצון לקבל הוא מספר. אז זה כאילו תפיסת, גם מצד העליון וגם מצד התחתון. השילוב של שני הדברים האלה, הוא בבחינת מצד אחד רבו מעשיך, שזה חסדים מצד אחד, יש מספר, כולם בחוכמה עשית. קוף צדי א', תחזי, בדיבור וברוח כחדה, איתה ודעלמה, תכתיב בדבר השם, שמיים נעשו, וברוח פיו, כל צבא. בדבר השם דע דיבורה, וברוח פיו דע רוחה, דע בלא דע, לא עזי. ותקל אל דע בדע, ונפיק מנהיו, כמה חלין, לחלין ומשיריין, למשיריין, וכל הביזים לחד. קוף צדי א' הסולם. בואו רואה, בדיבור ורוח, בואו רואה, כן, בדיבור ורוח ביחד שם זון, שזירן בנו רוח ונוקבי דיבור, נעשה העולם. מאיפה למדנו זה? שכתוב בדבר השם, שמיים נעשו, אז זה דיבור. מאיפה למדת על הרוח? ורוח פיו כל צבעם. בדבר השם זהו דיבור שהוא הנוקבה, המהירה בחוכמה, וברוח פיו זהו רוח, שהוא זירן בן המהיר בחסדים. זה בלי זה, אינו הולך. ונכללו זה מזה, דהיינו נפש בלי רוח אינו הולך, זכר בלי נקבה אינו הולך. ויצאו מהם כמה צבאות לצבאות, ומחלות למחלות, המשולים זה מזה בהרתם, שזה בחוכמה וזה בחסדים, כנל בדיבור הסמוך, וכולם בזמן אחד. מה זה בזמן אחד? בגובה קומה בלי פירוד ביניהם. גוף צדי בית. תחר זה. כאן בעקוד שבו יכולים בברי אלמין, הפיקחד נאורה סתימה. דמינה הוא נאורה. נפקין ונארין קולין ונאורין דיגליין. ומה הוא נאורה? נפקין נתפשטו. והתאבידו. שר נאורין והוא אלמה אילה. גוף צדי בית. בואו ראה. כשרצה הקדוש ברוך הוא לברוע העולמות, הוציא אור סתום אחד, שהוא אור הבינה. כי הכניס יוד באור, כשהכנס יוד באור זה נקרא אוויר, ונעשה אוויר, שזה נקרא חסדים. שמן האור יוצאים ומאירים כל האורות הנגלים. דהיינו על ידי הוצאה היוד מהאוויר. שהיוד היא מבחינת מלכות שעלתה לבינה, לניק ועיניי. אז כשמוצאים אותה מהאוויר, נשאר אור. ומאותו האור יצאו ונתפשטו ונעשו שאר האורות, ועולם העליון דהיינו בינה. יוצא שבבינה יצר אוויר, יצר חסדים. אבל איך יוצרים את החסדים הללו? רק על ידי כך, לא מסביר את זה פה מספיק, שמייצרים בתוך
הכלי הכללי הזה של חוכמה, שהוא בנוי בתוכו גם עם חסדים, לוקחים ומפרידים את הרצון שנקרא רצון להשפיע והרצון לקבל, לשני דברים נפרדים. ואז יש לנו חסדים שהם נקיים לגמרי מחוכמה. אחרת זה הכל חייב להיות משולם בחסדים בהערת חוכמה. כמו שלמדנו בפתיחה לחוכמת הקבלה באות נון בית. עוד קוף צדי גיבל. אני אסביר את זה תכף יותר. תוית משתי נאורה אלה ועביד אומנה, נאורה דלא נעיר, ועביד אלמת אתר, וגינדי הוא נאורה דלא נעיר, בא להתקשר לאלה, בא להתקשר לתתה. וכישור עד דלתתה התקשר להתנערה בכישור עד אלה. עוד, להתפשט אור העליון הזה שהוא בינה, והאומן, דיינו מעציל, עשה אור שאינו מאיר. ועשה את עולם התחתון, שואלנו כבר. ומשום שהוא אור שאינו מאיר, הוא צריך להתקשר למעלה, צריך להתקשר למטה. ועל ידי הקשר של מטה, הוא מתקשר להעיר בקשר של מעלה. ברור הדברים. קצת קשה, לאט לאט. תראה איך בונים אמונה. אומר כי רבי יצחק נותן טעם על הדיבורים הקודמים, שמביא מהכתוב, מה רבו מעשיך השם, ומהכתוב בדבר השמם, שמיים נעשו. שאף על פי שההערות משונות זו מזו, מדוע? שזה בחוכמה. מה זה זה? כולם בחוכמה עשית. וזה בחסדים, מה רבו מעשיך השם. בכל מקום יצאו בבת אחת. ואומר, למה זה קורה? ואיתם, כעד בה סתימה, שהיא בינה המכונה, כי כעד בה הקודש ברוך הוא למיברי אלמין, כשבא הקדוש ברוך הוא לברוא העולם, אף אחד נאור הסתימה, הוציא אור אחד סתום. שהיא בינה, המכונה העולם העליון, המכוסה, זה נקרא אור סתום, חסדים מכוסים. דמין אור לאור ענף כי נערן קולין ונערן נתגלל, שמאור ההוא יוצאים ומגולים כל האורות המגולים. יוצאים ומתפשטים כל האורות המגולים. דיינו המגולים בהערת חוכמה. זאת אומרת, מהחסדים האלו, מבינה, הוא עשה אותה חסדים מחוסים, ואחר כך ממנה, מהזה דמינה, יוצאים חסדים מגולים. והתאמינו שער נאורות, ונעשו שער האורות. דהיינו הערת חסדים. והוא על מעילה, וזהו העולם העליון. כי אין חוכמה ואין חסדים, שורשה מהעולם העליון, שהוא בינה. יוצא שמבינה, יש לנו שני צדדים. צד אחד של אישה, צד אחד של אמא. צד של אישה זה גרדה בינה, שכל כולה חסדים. צד שני של אמא, שהיא רוצה גם הערת חוכמה לבנים. אז היא משמשת גם כחסדים מחוסים, וגם כקבלת חוכמה לבנים. שני תפקידים לבינה. הם נקראים גם תכונה של גרדה בינה, תכונה של זעדה בינה. גרדה בינה היא באחוריים לחוכמה, אומרת, הטבע שלי של בינה זה חסדים, אני לא צריכה חוכמה. אבל פתאום כשהבנים צריכים, אז היא כן צריכה חוכמה, בשביל הבנים. יוצא שיש לה שני תפקידים. תפקיד אחד של חסדים, תפקיד אחד של חוכמה, ושניהם נמצאים בבינה. למה אתה לא מדבר איתנו על חוכמה? למה אתה קופץ לבינה? כי בינה היא הבריאה, היא יצא לבר. כתר וחוכמה הם כמו שייכים למעציל עדיין. הם צד המעציל שבנאצל. ולכן בבינה אנחנו רואים את שני התפקודים הללו. תו התפשט, היי נאורה אילה ועבד אומנה נאורה ודלא נאי. היינו שנתפשטה בינה בקו שמאל שלה, שהוא אור שאינו מאיר. למה? מטעם שהוא חוכמה בלי חסדים כאן נודע. ועשה את עולם התחתון.
דיינו לנו כבר, פירוש. כיוון שהשמאל אינו מאיר בלי חסדים. על כן נזדווג על המסר דחיריק דזון, שעלו שמה למען, והוציא עליו קומת קו אמצעי, המייחד ימין ושמאל, עברנו לעמוד פי ג', והחוכמה נתפשה בחסדים. ונשלמה הערתה בסוד ג' קווים חב"ד. אז מדבר פה על זימון בדיקה ואמצעי, שנקרא מסר דחיריק. ואז מקו אמצעי החומה נתלבשה בחסדים, ונשלמה הערה בסוד ג' קווים חב"ד. משום דתלת נפקים אחד, איזה תלת? דבינה, שנפקו, יצאו מאחד שהוא זירנפין שעלה אליהם. אחד, הזירנפין, גם קיבל את ג' הקווים למעלה. למה? כל מה שתחתון גורם בעליון, מקבל גם התחתון. שגם זו נשיגו הערת ג' קווים ההם. ונמצא שבסביבת השמאל של בינה שאינו מאיר, הבינה הזדווגה על מסך דזון, שום זה השיגו הזון המוחד ממנה. יוצא שבגלל שראו שאי אפשר להעיר בשמאל בלי ימין, לכן באו להעיר בקו אמצעי. כי ויתרו על גרד החוכמה, לכאורה, בן אדם מרגיש, בכוח העצמי שלי אני מרגיש יותר אור. אם אני אפעל את האנוכיות שלי ואני אשלוט על כל העולם, אני ארגיש יותר טוב. אבל רואה שזה דבר אי אפשר, כי אז אתה מנותק מהעולם. ואז הוא אומר, אם ככה, אז אני אבוא לקשר. אבל בקשר אני מרגיש פחות אור. עדיף לי פחות אור, אבל אמיתי. מאשר הרבה אור ולא אמיתי. אפשר שיהיה אקסטזה חזקה, אבל היא לא אמיתית. וזה סוד, ואבי דאומן הנהורה דלא נעיר, ואבי דלמא תתא, שמשום שהמאציל עשה בשמאל הבינה את האור שלא מאיר, בסיבה זו עשה ותיקן את עולם התחתון בכל המוחין שלו, שיהיה לו גם חסדים וגם חוכמה, בקו אמצעי. וזה אמרו, וגין דהיו נהורה דלא נעיר, באי להתקשר ללה, באי להתקשר לתתא. משום שכף שמאל דמינה אינו מאיר, על כן הוא צריך להתקשר בסוד הקשר של ג' קווין. הוא צריך להתקשר בבית עולמות. כי בעולם אין לו לבד אינו מאיר מטעם חיסרון חסדים. ובעולם התחתון מלבד שהוא ענוג ואינו מאיר משום שאין שורשו בה אלא במינה. על כן הוא מחויב להתקשר בבינה, שם שורשו, מחויב להתקשר בנוגבה כדי לקבל ממנה את המסר דחיריק. שעליו יוצא קומת קו אמצעי המשלים את השמאל. ואף על פי שהמסר דחיריק בזירן פין הוא כמו שכתוב בכמה מקומות, אומנם כל מסך הוא בחינת הנוגבה. אז לכאורה אתה אומר שמסר דחיריק הוא בזירנפין בכמה מקומות כתוב. אז אם ככה, והזכר הוא מבחינת האור של המדרגה, אז המסר דזירנפין שבנו כבר, לא, אז המסר דזירנפין שהוא כולו אין ברירה שיהיה בנו כבר. אז לכאורה אתה אומר שמסר דחיריק הוא בזירנפין, אבל מי עושה את הזירוג? הנוקבה. רק איזה נוקבה? מסר דזירנפין שנמצא בנוקבה. זה שכתוב, וזה שכותב, ובקישור הדלתתא, בקשר התחתון, שוב מסר דחיריק, שבא עולם התחתון, מתקשר קו שמאל העיר בקשר הבינה למעלה, כי על ידי המסר דחיריק,
שבנו כבר, מוציא קרב אמצעי, קשר השמאל דבינה בימין שלה, הוא מאיר. בקיצור, מה הוא אומר? הוא אומר, מאחד יש לנו קרב אמצעי, ניקח שהמסר דחיריק גורם לכך, לא כתב פה, על ידי בנולה, שקרב שמאל לא יאיר בכלל. רק כאשר חווה, שבקו שמאל אני לא יכול לקבל הערה, אז מסכים לקו אמצעי. ואז מקו אמצעי אומנם מקבל פחות, אבל מקבל אמת. קרוב צד ידל. ואין הרוע דלו להיר, בקישור הדללה, אפי כל חלן ומשאירן, לזה נסגעין. עדה עוד הכתיב, מה רבו בעשיך השם, כולם בחוכמה עשיתם. קופצה נידן. ואותו הרב שאינו מאיר, דהיינו הקו שמאל, בגשר ג' הצבא, ג' הקווין של מעלה, שבמינה. הוא מוציא את כל הצבאות והמחלות למיניהם, למינים הרבה המשונים זה מזה. שזה חוכמה וזה בחסדים, ויש גם את השילובים ביניהם. וזהו, שכתוב ברבו מעשיך השם, פירוש. כי מה רבו מעשיך, פירוש או הערות, החסדים שעושות מוכין שאין להם מספר, וכולם בחוכמה עשית פירוש המוכין למספר, כמו שנתבר ליל בתחילת המאמר. ואם כל זה יצאו בבת אחת, שום משום שערת השמאל קשורה בבית העולמות ביחד. ועיקר הערתו הוא בעולם העליון, ששם שולט את הערת החסידים המחוסים מחוכמה. כאן שאין להם מספר. ולפי רק הרבה מיני מוכנים האמורים, אף על פי שמשונים זה מזה חוכמה וחסידים, בכל מקום, כל הערה כלולה משניהם. כי יוצאים בבת אחת. יש לנו את זה קצת ברמה אולי יותר מופשטת אפילו. שיש את הכוח הזה של האור, שבא מהבורא, ויש את הכוח של הנברא. וצריכים לשלב אותם יחד. יש חוכמה וחסדים. שניהם באו מכתר. גם חוכמה בא מכתר, וגם בינה בא מכתר, כמו בשני קווים מקבילים. ואם שניהם באו מכתר, אז הם גם צריכים לחזור להיות יחד, למרות שהם נראים מנוגדים זה לזה לגמרי. איך נביא אותם לידי שילום? מה נעשה כדי שהם יבואו לידי שילום? אתה חולה לאדם דעת, הוא מלמד לאנוש בינה. דהיינו שהאדם מקבל גם את כוח האור שלם וגם את כוח החלוקה. הוא צריך להשתמש בשניהם יחד. אבל מצד אחד אתה רוצה את הרעיון, אתה רוצה את התענוג. מצד שני נתן לך גם הכוח להחזיק את הרעיון. זה על ידי החלוקה לפרטים. ואם אתה תלמד לשלם את שניהם יחד, אז תקבל את הרעיון משלמותו. ואם לא, אז לא תוכל לקבל את הרעיון משלמותו. כי אם שניהם נובעים מהכתר העליון, מהמשולש העליון, שאם אנו אומרים שיש לנו כתר, שממנו ישנם שתי הבחנות, הבחנה אחת של בינה, הבחנה אחת של חוכמה. השאלה, איך לשלב את שניהם לחוכמה וחסדים? חייב דעת, חייב קו אמצעי.
אם לא היה לנו דעת של חיבור חזרה של שניהם, אז הדעת הזאת תהיה דעת לא אמת. צריכה להיות דעת אמת שמחברת בין חוכמה לבינה. איך נעשה זה? הרי הם מנוגדים. מה התשובה? שזה חייב לבוא מכאן, מהכתר. על ידי אמונה. על ידי זה שחוכמה היא לא באה ישירות לדעת. אלא כל פעם שאני פועל חוכמה, אני פועל אותה מטעם הכתר. כל פעם שאני פועל בינה, אני פועל אותה מטעם לכתר. דיינו בהתבטלות למחשבת הבריאה, שבה תמון הכל, שיסוד האמונה הגדולה. היא יכולה להתפשט לדעת אמת, שמחברת בין חוכמה לבינה. כי החלוקה הזאת היא חלוקה של דין, וכל דין נמתק בשורשו, והשור של חוכמה בינה היא הכתר. לכן היכולת שלנו לחבר בין חוכמה לבינה, אם יחד כל אחד מהם לכתר. אז נוכל לקבל דעת, שהיא דעת אמת, לא דעת שמכופפת את חוכמה לבינה או את בינה לחוכמה. אלא דעת אמת. במה היא אמת? בזה שהיא באה מהכתר. מהכלל. עוד קופצת יאי. עוד קופצת יאי. וכל מעדי בערה אחינה מלילה, ולת לך מילה זעירה בהי אלמה, דלא טליה במילה החיילה, דהתפקדה עלי לילה. בגין דחד, איתרה אלתתה, איתרו דהתפקדה עלי לילה, דכל איתחד דה ודה. וכל מה שיש בארץ, יש גם למעלה. זה לא כל כך ברור. ואין לך דבר קטן בעולם, דיינו, בעולם הזה דיינו בנו כבר, שאינו תלוי בדבר אחר. עליון, הממונה עליו מלמעלה, דיינו בבינה. כי כל מה שבנו כבר, אינה אלא ממה שמקבלת מבינה. ועל כן אין לך דבר, בעלו כבר, שאין לו שורש בבינה. זה חשוב. אין לך דבר, בעלו כבר, שאין לו שורש בבינה. ועל כן כשנתעורר דבר למטה, בעלו כבר, נתעורר מקודם השורש שלו הממונה עליו, למעלה, בבינה. כי הכל מיוחד זה בזה. לכן אנחנו חייבים, אם רוצים ללמוד, באופן הראוי ללמוד את הדברים גם למעלה ולא רק למטה. עוד תקוף צדיבה. תחת, כתיב, נא לי, תני לי מדודאי בנך. לאו דודאי מוליד אולה לרחל, אלא קוד שבריחו. כגלגל מילה, על ידי דהינו דודאים. בגין דהי פה כשכר, דאחת באורייתא, יתיר מכל הושיבתים. בגין דה רחל אחידה, בי ביעקב, לא שב קטה לגבי לאה, דה עוד הכתיב, המעט קטחת אישי. הוא כתיב לכן נשכב עם אח הלילה, תרד עודה אבנך. בואו, כתוב, נא, תני לי, מי דודה אבנך. ככה אמרה רחל ללאה. בואו רואה, אין הפירוש שהכתוב בא לומר שהדודאים הולידו את רחל. עברנו לעמוד פי דלת. אין הפירוש שהקדוש ברוך הוא סיבב הדבר על ידי אלו הדודאים שיוולד יששכר. יוצא שמה שאנחנו רואים כסיבה בעולם הזה זה בא מלמעלה. רק יש איזשהו משהו שרצה הקדוש ברוך הוא שקרה מלמעלה, שסובב את זה על ידי העולם הזה, שהחזיק בתורה יותר מכל השבטים. כי רחל הייתה מחזקת ביעקב ולא נתנה לו ללכת ללאה. למה? מה זה? מה זה בכוח?
זהו שכתוב המעט כחתך את אישי, וכתוב לכן ישכב עמך הלילה תחת דודאי בנך. אז למה לה אומרת לה לבעט כחתך את אישי? הרי את נתת לה את אישר תמורת הדודאים. למה רחל אומרת ללאה? הרי נתנה לה את הדודאים, ואז הסכימה רחל. ביאור הדברים. אחר שהעריך רבי יצחק עובר את אבת אשר הנאור עד אלו נעיר שורשו דהרת חומה שבקו שמאל, לא יוכל להעיר שורשו, לא יוכל להעיר רק בבית עולמות שהם בין המנוקבה. למה? כי זירן בנו מבחינת חסדים. כי שורשו הוא מבינה. אבל הוא צריך למסר דחיריק, קרב אמצעי. שהוא בזון, כדי להוציא עליו קומת אמצעי המכריע. פתח בזה את כל דברי הפרשה. כי זה סוד וילך ובין באמצע דודאים בשדה. ויבא אותם אל להימו. כי דודאים הוא סוד הערת חוכמה. שהוא נאורה דלא נעיר, ונקרא דודאים להיותו השורש לאהבת הדודים. בשונה מאהבת רעים שזה חסדים. להיותו השורש לאהבת דודים, משמענו הכתוב, שבן לאה מצא אותם והביאם לאמו. ללמדנו ששורש אור הזה הוא בלאה דהיינו בינה, ולא ברחל. אבל רחל מקבלת אותו מלאה, שיש לזה חשוב, חשיבות. הרי מי מצא בן לאה? דהיינו הנסתר. אבל הוא נותן אותו לרחל. אבל רחל מקבל אותו מלאה. מקבלת אותו. וזהו שאמרה ללאה, תני לי מדודאי בנך, שרצתה לזכור את באור הזה. ותאמר לה, מעט כחתך את אישי, כי זירה מן שהוא בא למסר דחרי כמשלים להרת הדודאים בהכרעתו, נמצא קבוע עם המסר ברחל. כי היא יכולה לקבל חוכמה, והוא לא רוצה רק חסדים, הוא רוצה חסדים בהרת חוכמה, כי היא נוצאת המסר דחרי כבד שזירה מן אצלה. וזהו שטענה לאה לרחל, את רוצה בשניהם, להחזיק את המסך דחיריק שאני צריכה לו. כדי להוציא קו אמצעי, וגם את רוצה בדודאים שלי. דיין, את רוצה בגדלות שלי, אומרת עליה, שזה נקרא דודאים. ואני רוצה גם להוציא קו אמצעי, שאני צריכה אותך. אז היא אומרת לה, עכשיו לי יעקב שעושות קו אמצעי, אינם עירים אפילו אצלי. את רוצה ממני את הדודאים? לכאורה, כשהיא התמקחה איתה לאה, שיש לה את הדודאים, מה רחל הייתה צריכה לומר לה? תראה, אחותי היקרה, את יכולה לקחת את הדודאים. אבל מה ייתנו לך הדודאים? את לא יכולה להשתמש בהם. את בחסדים מחוסים. אם לא תתקל לי איתי ותתני לי את הדודאים שמערת חוכמה, את לא תוכלי להשתמש בהם. מה יעזור לך? אבל אחרי שרחל לוקחת את הדודאים, שזה כוח של הערת חוכמה, שהיא כן יכולה להשתמש בה, אם היא לא תיתן את זה גם ללאה אחר כך, את הכוח הזה, אז היא נמצאת שיש לה חוכמה בלי חסדים, היא צריכה להתקלל עם לאה. או לפיכך חשב עלה. לכן ישכב עמך הלילה, הוא. למה ישכב עמך הלילה? שתקבל, קודם כל, חסדים מחוסים. ורק לאחר מכן אפשר לגלות את החסדים. לכן ישכב עמך הלילה הוא,
הוא סובב על המסך דחיריק שבו, כדי שמזדווג, מזיווג, מזיווגו, מסך דחיריק יגמרה במנעולה. כי מזיווגו תימשך קומת קו אמצעי, המייחדת בית יקבין בלאה, ואז הדודאים נשלמים בה. ואחר כך ניתנה אותם גם, נתנה אותם גם לרחל. וסוד תלת נפקים אחד, אחד בדלת קיימנו. זאת אומרת, שכאשר היא נותנת לה את הכוח של הדודאים, כוח של השלמת כלים, כוח של קו שמאל, אז רחל מאפשרת לה שיהיה לה זיווג של קו אמצעים על ידי זה שהיא אומרת לה שיעקב ישכב עם הלילה. שאלה ראשונה. מה ההבדל מצד האורות בכתוב מה רבו מעשיך השם לבין כולם בחוכמה עשית? שאלה שנייה, מדוע צריך התקשרות למעלה כדי שתהיה התקשרות גם למטה? מה הסיבה שבגינה הבינה הזדווגה על מסר דזון? של הרביעית. מדוע ביקשה רחל את דודאי ראובן בנה שלה? שאלה חמישית, מה זה דודאים? שאלה שישית, מהו התיקון המיוחד של נתינת יעקב עוד פעם, מה התיקון המיוחד של נתינת יעקב ללאה תרם יבוא לרחל? עד כאן היום, תודה רבה.